זוכרים את ניב נחמיה, חצי שנה אחרי שמחבל דקר אותו בסופרמרקט ביבנה בו עבד, משפטו של המחבל עדיין לא נפתח והוא פשוט מהטל במערכת המשפט, כשבינתיים נחמיה נשאר לבד במערכה ונאבק על שיקומו וגם על הצדק. שלום ניב. שלום לך. חצי שנה אחרי הפיגוע, לפני שנעסוק במשפט, ספר לנו מה שלומך. שלומי לא כל כך טוב. שיפור ניכר, אין לצערי. יש לי שלושה ניתוחים שאני ככה גם בהתייעצות עם כמה רופאים וכמה בתי חולים. זה ניתוח אחד למטרי הקול, להגברה של העוצמה של הקול שאני יכול לדבר יותר טוב. יש לי ניתוח אחד שיצריך לעבור, שזה הרחבה של הוושט, כי כשנחתכתי בגרון הוושט נפגעה. יש לי ניתוח כנראה ברגל, שזה קרע של מיניסקוס. אז אני צריך לעבור כנראה עוד ניתוחים נוספים בזמן הקרוב. כן, אתה עובר באמת מסע איסורים גופני, וככה מעבר לזה יש גם את הדיונים המשפטיים. אתה מגיע לבית המשפט, חשוב לך ללוות את התהליך. ואז מה קורה שם? ספר לנו. בבית המשפט מה שקורה זה ההתנהלות ש... לצערי החוק מאפשר את זה להתנהלות של המחבל. המחבל פעם אחרי פעם מוצא כל מיני סיבות או כל מיני דרכים איך לדחות את בית המשפט. אז הסניגור הראשון שהתמנה לו על ידי המדינה, אחרי שהוא קיבל את העסקת טיעון, הוא טען שהוא לא מקובל עליו, הוא רוצה לפטר את ה... את הסנגור שהוא קיבל מטעם המדינה. לאחריו, אחרי התייעצויות, הוא ניסה למצוא סנגור נוסף אחר שהתמנה לו. ברגע שנקבע שוב דיון, לא הגיע סנגור כי הוא לא מצא סנגור. כן, זה סוג של סיוט בירוקרטי מטורף, מה שאתה מתאר. זה סוג של מסע קומטה ארוך ומתמשך, רק שבסוף את הקומטה כנראה שאני לא אקבל. מה שהיה בשבוע, היינו שוב בדיון והעורך הדין שלו שהייתה אמורה להגיע ולייצג את המחבל לא הגיע, לא הודיע לבית המשפט שהיא גם לא מגיעה. ובכל פעם אתה עוזב את כל הטיפולים הרפואיים ואת החיים שלך ועושה מאמץ ומגיע לבית המשפט בכל פעם? כן, אני באותו יום הייתי אמור להיות בשיקום בבית חולים הרצפילד, אז ביטלתי את ההגעה שלי לשיקום ולא הגעתי לשיקום. סליחה רגע, אני קצת מתקשה עם הגרון. אין בעיה, אין בעיה. תספר לנו איך אתה מרגיש. מה זה? זה מעליב אותך? זה מקומם? זה מקומם, זה לא מעליב, זה מקומם. שהחוק לצערי, החוק לצערי במדינת ישראל מאפשר לכזה ביזיון של בית המשפט. יש את ההתנהלות שאנחנו כל הזמן, אם זה אשתי, אם זה אני, אם זה עורכי דין, אם זה משפחה הקרובה, שמפסיקים את ההתנהלות היומיומית שלהם ומגיעים, ודורכים ומגיעים לבית משפט, ושוב ושוב המשפט נדחה. במהלך חצי שנה, זה שוב דיונים שמתמשכים ומתמשכים. אנחנו אמורים להגיע ביום חמישי הקרוב שוב לדיון נוסף. דיון שהיה בתחילת שבוע נדחה, מיום שני ליום חמישי שוב לדיון. להגיד לך את האמת, להגיד לך את האמת, אם אני יודע, אם אני אופטימי, שהיא שוב תגיע, או שוב ימצא, אז זה שוב דרך לדחות את זה. אני כבר לא אופטימי. לצערי, אני לא אופטימי. כן, ניב נחמיה, נאחל לך שרק תחלים ושנדבר איתך בהזדמנויות שמחות יותר. תודה. תודה רבה. תודה רבה לכם.